סרטון על ריקון פסל קרמי כהכנה לפני שריפה בתנור. לפני שנתחיל בריקון, הנה כמה דברים כלליים בזמן שאני מבצע כמה תיקונים קטנים. יש כמה סיבות לרוקן פסל קרמי. באופן כללי, אנחנו רוצים להימנע מאזורים מלאים בחמר, או אזורים עם עובי לא אחיד בפסל. כשיש התייבשות לא אחידה או חללים עם אוויר כלוא בתוכם, יכולות להיגרם בעיות במבנה, והפסל עלול להישבר או להיסדק בשריפה. הפסל גם מתייבש מהר יותר כשהוא חלול, וישקול פחות. בסרטון הזה אני אדגים את תהליך הריקון על הראש של הדמות הקטנה הזאת, אבל אפשר לבצע את אותו תהליך על פסלים גדולים יותר ועל אזורים אחרים בפסל. שאר הפסל כבר מרוקן בשלב הזה ופתוח מלמטה. יש כל מיני שיטות לריקון, אני אדגים את השיטה שאני משתמש בה. החמר שבו אני משתמש הוא חמר על בסיס מים, שיכול לשמש גם לכדרות. אני אסביר על הכלים שאני משתמש בהם במהלך ההדגמה, אבל בהחלט אפשר לאלתר ולהשתמש בכלים אחרים שישיגו תוצאה דומה. התזמון להתחלת תהליך הריקון הוא חשוב. צריך לוודא שהפסל מספיק יבש, כך שכשהוא מרוקן הוא יחזיק את המשקל שלו, אבל לא יבש מדי, כך שאפשר להוציא את החומר המיותר מבפנים בקלות. השלב הזה בהתייבשות החומר נקרא leather hard. אני בדרך כלל מרוקן פסל אחרי שהנפחים העיקריים והצורה הכללית קיימת, אבל לפני הפיניש של הפרטים. תמיד אפשר להוסיף או להוריד מעט חומר גם אחרי שהפסל חלול. אני מבצע חיתוך כדי לאפשר גישה להוציא את החומר מבפנים. באמצעות חוט חיתוך אני חותך את החלק העליון של הראש. החיתוך מתבצע בזווית שתאפשר גישה נוחה לריקון. זה תלוי באזור המטופל, אבל באופן עקרוני, חיתוך אופקי עדיף יותר מאנכי. כשמחברים חזרת החלקים, החלק העליון יכול להישען על התחתון בלי להחליק למטה. כדאי גם לבחור אזור שאין בו הרבה פרטים על הפסל שצריך אחר כך לפסל מחדש. באמצעות כלי שנקרא ריבון טול או גורע, מוציאים את החומר מבפנים ומשאירים מעין קליפה או מעטפת בעובי אחיד עד כמה שניתן. העובי תלוי כמובן בגודל הפסל, במקרה הזה אני משאיר בערך סנטימטר. אני מחורר חור בתוך הצוואר שיחבר בין החלל של אזור הראש לאזור החזה. באמצעות הכלי הזה שקרחתי עליו חוט מתכת דק, אני חורץ את האזור שבו התחברו שני החלקים ביחד. מרטיב עם שפריצר מים ומורח סליפ. סליפ זה למעשה חומר מדולל במצב נוזלי. אני מוסיף קישור לסרטון שמסביר איך להכין סליפ איכותי בדיסקריפשן. בפסלים גדולים יותר כמו הפורטרט הזה, כשמשאירים מעטפת עבה יותר, מומלץ גם לנקב חורים מבפנים. זה יכול לעזור למנוע אזורים עם כיסא אוויר במעטפת עצמה, וזה גם מאפשר לאוויר מהסביבה להיכנס לחורים, וככה הפסל מתייבש באופן אחיד יותר. מזלג יכול לעזור פה יופי. את אותן פעולות מבצעים על החלק שהפרדנו.
במקרה הזה, בגלל שהחלק קטן, אני משתמש בכלי עדין יותר לריקון. חריצה, מים, סליפ, ועכשיו מחברים את החלקים ביחד. במקרה הזה אני גם מחזיר את הקיסם כדי שיעזור בתמיכה בראש. מיישרים את החלקים אחד מול השני ומהדקים מסביב לאורך החיבור בזהירות. צריך להיזהר לא לעוות את החלקים, אבל ליצור מגע טוב ביניהם. בשביל לשפר עוד את אזור החיבור ולמנוע שם סדק, משתמשים בכלי חוט כדי להוציא פס של חומר מהאזור מסביב, ומחליפים אותו ברצועת חמר חדשה באותו מקום. מכינים את האזור לחיבור כמו שעשינו קודם, על ידי חריצה, מים וסליפ. את הרצועה החדשה מכינים מחמר שהוצאנו קודם בתהליך הריקון, שהוא יבש יותר מחמר טרי וקרוב יותר למצב החמר של המעטפת, קצת יבש יותר. אם שמים חמר לח יותר משמעותית, עלול להיות הבדל בזמן ההתייבשות בין האזורים, ואז עלולים להיווצר סדקים. עכשיו משתמשים בכלים שונים לפי מה שנוח ומתאים כדי לטשטש את החיבור ולהחזיר את הטקסטורה. אני משתמש פה בכלי של פיליפ פארו, יש לינק בדיסקריפשן, אבל כל כלי אחר יכול להתאים. קצת עם כלי כזה גם. גם ידיים הולך. זהו, מכאן אפשר להמשיך לעבוד על דיוקים, תיקונים, פינישים וכו'. בהצלחה!